פרק ב' ויהי היום, ויבואו בני האלוהים להתייצב על אדוני, ויבוא גם השטן בתוכם להתייצב על אדוני. ויאמר אדוני אל השטן, אי מזה תבוא? ויען השטן את אדוני ויאמר, משוט בארץ ומהתהלך בה. ויאמר אדוני אל השטן, השמת לבך על עבדי איוב, כי אין כמוהו בארץ איש תם וישר, ירא אלוהים ושר מרע, ועודנו מחזיק בטומאתו, ותסיתני בו לבלעו חינם. ויען השטן את אדוני ויאמר, עור בעד עור, וכל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אולם שלח נא ידך וגע אל עצמו ואל בשרו, אם לא אל פניך יברכך. ויאמר אדוני אל השטן, הנו וידיך, אך את נפשו שמור. ויצא השטן מאת פני אדוני, ויח את איוב בשחין רע, מכף רגלו ועד קודקודו. ויקח לו חרס להתגרד בו, והוא יושב בתוך האפר. ותאמר לו אשתו, עודך מחזיק בטומאתך, ברך אלוהים ומות. ויאמר אליה, כדבר אחת הנבלות תדברי, גם את הטוב נקבל מאת האלוהים, ואת הרע לא נקבל? וכל זאת לא חטא איוב בשפתיו. וישמעו שלושת רעי איוב את כל הרעה הזאת הבאה עליו, ויבואו איש ממקומו, אליפז התימני ובלדד השוחי וצופר הנעמתי, ויוועדו יחדיו לבוא לנוד לו ולנחמו. ויישאו את עיניהם מרחוק ולא הכירוהו, ויישאו קולם ויבכו, ויקרעו איש מעילו, ויזרקו עפר על ראשיהם השמיימה. וישבו איתו לארץ שבעת ימים ושבעת לילות, ואין דובר אליו דבר, כי ראו כי גדל הכאב מאוד.